שלום לכולם, אני שמח לפתוח את הפאנל לרגל עשור למותו של בני פלד. את בני פלד אני מניח לא צריך להציג, מי שהיה מפקד חיל האוויר, אבל בני פלד היה גם אינטלקטואל שהייתה לו ביקורת פוליטית מאוד ייחודית, ביקורת שעלתה גם במאמרים שפרסם ובאופן מקובץ בספר אוטוביוגרפי ימים של חשבון. אני מאוד ממליץ עליו, מי שרוצה לקרוא זה המקום. זה הספר שלו, אוטוביוגרפיה, שיצא אחרי מותו. אנחנו הזמנו את חברי הפאנל המכובדים, אני מניח שכולכם מכירים אותם. בכל זאת אציג מימין לשמאל, יוסף בן משה שהוא עורך דין, משפטן, הוא היועץ המשפטי של עמותת אני ישראלי. במרכז פרופסור יוסף אגסי, שאני מניח שלא צריך להציג, ובצד שמאל דוקטור אורי מילשטיין, שגם אותו לא צריך להציג, הידוע במחקריו ובביקורתו על הצבא ומערכת הביטחון בישראל. במקום דברי פתיחה לגבי הסוגיה שהיא בעצם והיא בעצם בני פלד כאינטלקטואל, ברשותכם אני אקרא פתק שבמקרה נתקלתי בו בשנת 1981. בשנת 1981 הייתה הרגשה של אי שביעות רוח, אי נחת ממה שקורה אצלנו, ואני זוכר שגם אותה שנה רצו 32 רשימות לכנסת. הרשימה 32 הייתה רשימה, וזה אמיתי, זה לא צ'יזבט, הייתה רשימה של מפעל גלידות. שאלו אותם, למה אתם רצים לכנסת? אמרו לנו, יש לנו 32 טעמים. אבל באמת היו הרבה רשימות שרצו לכנסת עד 81. אני זוכר את זה, כי אני אספתי בתור סטודנט, שלמד מדע המדינה, אז היה לי מעניין ללמוד ולראות מי רץ לכנסת ומדוע רצים. ובאותה תקופה פרסם בני פלד חוברת, וגם את הפתק, זה פתק מקורי דרך אגב, שבו היה כתוב כלהלן, אני אקריא: הכנסת שאתה נקרא לבחור את חבריה היא מוסד בלתי חוקי. לאחר הכרזת העצמאות בחר העם באספה מכוננת כדי לקבוע חוקה, אבל האספה המכוננת מעלה בתפקידה, לא כתבה חוקה והכריזה על עצמה כעל הכנסת הראשונה במרכאות. מאז אין שום מגבלות על חברי הכנסת והם קובעים חוקים שרירותיים, פוגעים בשוויון בין האזרחים ולוקחים לעצמם זכויות יתר והטבות מפליגות. מה לעשות? סימן שאלה. להצביע נגד המפלגות, נגד המערכת השלטונית הקיימת, בעד הקמת אספה מכוננת שתעניק חוקה לישראל ברוח מגילת העצמאות. הכנסת לא תפנה את מקומה לאספה מכוננת, אלא אם כן יהיה ברור לכל שהמוני אזרחים אינם תומכים בה. התן לקלפי ביום 30 ביוני? לא, אין לי אמון במערכת השלטונית הקיימת, כן להקמת אספה מכוננת וקבלת חוקה. אם נרצה אין זו אגדה, ואם נרצה אין זו אגדה, זאת הייתה שם החוברת שבני פלד פרסם באותה תקופה. מאז הוא עשה מסע של הרצאות ברחבי הארץ. לגבי מה שאמר יוסי על בני פלד כאינטלקטואל, אני קצת מסתייג מהכינוי. בני פלד לא היה אינטלקטואל לדעתי. בני פלד היה איש צבא והיה פטריוט ישראלי שלמד על מהותו של השלטון בישראל דרך ההתנסות האישית שלו, וזה צריך להבהיר. אני לא חושב שהוא למד מספרים, הוא למד מהחיים ומהכרעות גורליות להן הוא היה עד, והיא גם שחקן. בני פלד הוא הראשון שהפנה את תשומת ליבי לסתירה המהותית בין
השלטון הקיים בישראל לבין מה שנאמר במגילת העצמאות. במגילת העצמאות נאמר כל מיני דברים, כל מיני דברים. אגב, במגילת העצמאות לא נאמר בשום מקום שהאספה של היישוב העברי מכריזה על הקמת מדינה עצמאית וריבונית. המילה עצמאות לא מופיע כהכרזה, כפקודה. מה שנאמר במבוא לחלק שאני חושב הוא משפטי, הוא של יישוב שבנה ערים וכפרים, שיצר נכסי תרבות ושנושא נפשו לעצמאות ממלכתית. נושא נפשו. במשפט אחר נאמר שבעיית העם היהודי נובעת מחוסר המולדת והעצמאות. לא נאמר בשום מקום שמוכרזת העצמאות של מדינה ריבונית ששמה מדינת ישראל. נאמר, לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ובתוקף זכותנו הטבעית והיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל עם מדינת ישראל. אם נתעמק במשפט הזה, אנחנו מכריזים על מדינה יהודית לפי מה שנאמר ולפי מה שנקבע בהחלטת מה שנקרא חלוקה של אספת האומות המאוחדות מ-29 בנובמבר 1947, שקבע באופן דסקריפטיבי שיקומו שתי מדינות, אחד יהודית ואחד ערבית. ההתייחסות היא לקהילות הנאבקות ביניהם על השליטה בארץ הזאת, וההחלטה היא החלוקה. נאמר שם שלפני, וכאן זה חשוב וזה מתקשר בהיעדר המילה הכרזה לעצמאות במגילה, היה נוסח שדיבר על הכרזת מדינה עצמאית וריבונית, ובן גוריון מחק, ומי שחקר את זה זה יורם שחר בספר על מגילת עצמאות. האספה של האומות המאוחדות חייבה את שתי המדינות האמורות לקום להכריז לפני העצמאות שהן מתחייבות לכבד את העיקרון של אזרחות מלאה לכל התושבים בלי הבדל דת, גזע ומין. זאת אומרת, החוקה שהייתה צריכה לכונן את מדינת ישראל הייתה יכולה לכתוב מה שהיא רוצה, מה שהאספה מכוננת תחליט, אבל בלי לפגוע בעיקרון של בלי הבדל דת, גזע ומין. כן. עכשיו נאמר בחלק האופרטיבי, למה אנחנו יודעים שזה חלק אופרטיבי? כי לפני כל הדיבורים והדברים היפים, ההיסטוריים, נכונים, לא נכונים, נאמר, לפיכך, וזה אני צריך להודות לאוזי אורנן שהפנה את תשומת ליבי, לפיכך אנחנו מחליטים על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ואחרי זה יש פקודה מאוד אופרטיבית שלפני
לפני, לא יוחר, מאחד באוקטובר 1948, תתכנס האספה המכוננת שתאמץ את החוקה, את החוקה. תשימו לב למילים. אספה מכוננת, לא אספה חוקתית, לא אספה של מדינה שכבר קיימת ושהחליטו בהחלטה של הפרלמנט או של גוף אחר שצריכים לשנות את החוקה, שצריכים או לאמץ חוקה, אלא נאמר האספה המכוננת. זאת אומרת שהמדינה הוקמה בשני שלבים. השלב הראשון, ב-14 במאי, היא הוכרזה, הייתה הכרזה, ואני מדבר מבחינה משפטית, כל היתר זה פופוליסטיקה. מבחינת הכינון של המדינה, ומיום התכנסות, כינוס האספה המכוננת. עכשיו, האספה המכוננת החליטה, האספה המכוננת החליטה שאין מקום היום לאמץ חוקה. הדתיים אמרו, לעם ישראל יש חוקה, היא ניתנה בהר סיני. למה אנחנו צריכים עוד חוקה? אנחנו נשבע אמונים לחוקה שעשו גויים גם, שיושבים כאן נציגים של ערבי ישראל? אין לנו שום מחויבות. בן גוריון ואנשים מהשמאל הציוני אמרו חלקם, למה אנחנו צריכים חוקה? אנחנו צריכים להביא הרבה יהודים כאן, אנחנו רק בתחילת הדרך. גם הם צריכים לתת דעתם על איזה חוקה, איך אנחנו מתחייבים, אנחנו בסך הכל ראש גשר, איך אנחנו מתחייבים כבר עכשיו לעצב חוקה שזה יהיה הרבה שנים. בסופו של דבר הביאו את החלטת הררי. זאת אומרת, כן ולא, אנחנו נעשה חוקה, אבל שלב שלב, פרקים פרקים, לאט לאט, וכבר 60 שנה או יותר שאין חוקה. עכשיו, אין חוקה, אז כפי שהיה אומר בני פלד, אין מדינה, אין בכלל. הקהילה היהודית תפסה את השלטון, יש לה שלטון, אבל אין מדינה. וכתוצאה מזה נראה איך מתפתח העניין של הצבא. ביום 31 במאי 1948, כלומר שבועיים אחרי הכרזת המדינה, ניתנת הפקודה של הקמת צבא הגנה לישראל. בפקודה זאת נאמר, בין היתר, בידיו של צבא זה יופקד מעכשיו ביטחון העם והמולדת, ומגילת החירות של מדינת ישראל תהיה לעיניהם לכל הצבאות בישראל, ואלה דברי המגילה. זאת אומרת, בפני הצבא, משימתו של הצבא הוא לקיים את מגילת החירות של ישראל. ומהי מגילת החירות של ישראל? אז בן גוריון לקח חלק, החלק המחייב המשפטי של מגילת העצמאות, והעתיק אותו. מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין. כלומר, שכל חייל של הצבא שקם עכשיו, זה מה שיש לפניו, זאת משימתו. בן גוריון רצה להידמות, להידמות למה שנאמר
בשבועת החייל האמריקאי של ארצות הברית, שם הוא מתחייב להיות, להגן ולתמוך בחוקת ארצות הברית. אין בשבועת הצבא האמריקאי שבועת אמונים לארצות הברית. כי מה זה ארצות הברית? ארצות הברית זאת החוקה. זאת אומרת, מדינה קיימת הודות לחוקה. שם יש הגדרה. אני לא חקרתי, אני מדבר על השאלות. כן, כן, כן. לגבי שאלות מהקהל, מי שלא יכול להתאפק יכול להעביר לי פתק, ולא אפשר לאחר הדיון. עכשיו, איך תהיה השבועה? הנני נשבע ומתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל, לחוקתה. עדיין לא הייתה חוקה. אבל נאמר כאן לחוקתה ולשלטונות המוסמכים. אני כבר מזמן, זאת אומרת, מזמן עשיתי צבא, ולא זכרתי את הנוסח של השבועה בצהל. אז הלכתי וחיפשתי באינטרנט, ואני רואה כיצד משנים דברים. השבועה בצהל אומר, במעמד זה אינכם נשבעים אמונים לצבא ההגנה לישראל, וזו השבועה. הנני נשבע ומתחייב בהן צדק לשמור אמונים למדינת ישראל, לחוקיה. אין חוקה. לחוקיה. חוקיה של מי? של הכנסת. הכנסת, אותה כנסת שהלל קוק צעק עליה פוטש. בתפקידי הראשון בצבא הגלה לישראל הייתי במחנה תל השומר והשבעתי טירונים. זה היה בשנת 1976, ושם הנוסח היה, אני נשבע לשמור אמונים לחוקתה של מדינת ישראל. הנושא הזה מאוד הטריד אותי, ויותר מאוחר החלטתי שאני צריך לברר את הנושא הזה. שלחתי מכתב למי שבאותה תקופה היה ראש ממשלה ושר ביטחון, היה אז מנחם בגין, וכתבתי לו שלמפי מיטב הבנתי לישראל אין חוקה, אז איך נשבעים לחוקה שאין? הוא ענה לי שבמובן המטריאליסטי לישראל אכן יש חוקה, ועד היום יש לי את המכתב הזה. ועם זה נעבור לפרופסור אגסי שידבר על... מה אני יודע על מה אני אדבר? אני אענה עליה לשאלה בעוד רבע שעה. אני לא נשבעתי אמונים לצבא ההגנה לישראל, כיוון שהתגייסתי ב-15 במאי, ואף פעם לא קראו לי חזרה להישבע. אבל בזמן שירותי הוציאו תעודות זהות. בא אליי חייל ואמר, צריך תעודת זהות. אמרתי, טוב. הוא אמר, צריך למלא טופס. אמרתי, טוב, תן לי טופס, אני אמלא. הוא אמר, לא. הפקודה הייתה שהוא ימלא עבורי טופס. אמרתי, אני יודע לכתוב. הוא אמר, זה הפקודה. וכשהוא הגיע לסעיף דת, אמרתי, אין. אז הוא כתב יהודי. והוא שאל לאום, ואני הייתי ישראלי, אז הוא כתב יהודי. וזה כך נשאר עד היום. אבל נעבור לבני פלד, כיוון ש... אין ספק שהוא קצת קוץ בתחת בשביל כל המערכת פה, שהוא גם גנרל שצריך להעריך אותו, וגם אמר דברים שלא נעים לשמוע. כשחשבתי על זה מה אומר עכשיו, נתקעו לי שתי שורות של ביאליק, אולי בגלל זה שאנחנו בחדר ביאליק, אני יודע, אבל נתקעו לי. אחת היא, חיפשתי פרוטתכם ועבד דינרי. וזה ודאי אומר הרבה מאוד על פלד. והשני שאומר עליו יותר זה השורה, לא בדיוק עברית, אבל זה אמר בכל זאת ביאליק, וכאשר שנוררתם תשנוררו. ואין ספק שמה שבמיוחד מאפיין את משנתו של פלד היה הרוגז העצום. הוא ראה את המפעל הציוני כדבר נעלה ש...
נכשל, התמוטט. לא רק זה, כישלון יכול לבוא מכל מיני כיוונים. הכישלון שלנו לפי פלד וגם לדעתי היה כישלון שלנו שאנו עצמנו גרמנו. וזה הדבר הכי לא נעים לשמוע, שאנחנו גרמנו לזה. השאלה היא כמובן מהו המפעל הציוני ומה ציפו ממנו, והיות והיו הרבה ציונים אז היו הרבה ציפיות והיו שוני וכן הלאה, אבל לפחות כאן בארץ, לפחות החלק החלוצי או אלה שקראו לעצמם חלוצים בצדק או לא, דיברו על האדם היהודי החדש. ואני רוצה קצת, אני פילוסוף אז אני רוצה קצת להרחיב על דברים אלה. בפילוסופיה חברתית יש שתי אסכולות, אחת שמדברת על המדינה והמטאפורה שהיא משתמשת בה זה חוזה. לפרט יש חוזה עם המדינה. המטאפורה כבר נמצאה בזמן העתיק או בתקופה המודרנית בימים הטובים של הפילוסופיה במאה ה-18, זה היה נושא הדיון. מה פירוש המטאפורה הזאת למעשה וכן הלאה. הריאקציה לפילוסופיה הפרוגרסיבית הייתה שדיברה על קהילה, והמטאפורה שלה הייתה שורשים. האדם יש לו שורשים. המסורת היא קובעת את האדם, ולא האדם הוא קובע את המהלכים החברתיים. למעשה פילוסופיה דפיטיסטית מראש, הנציג הגדול ביותר שלה, החשוב ביותר, היה פילוסוף בשם הגל. הוא תורגם עכשיו לעברית שוב ושוב. היום חוגגים את הגל בישראל כאילו היה יהודי ישראלי, זה מעניין מאוד. זה היה ודאי הריאקציונר החשוב ביותר במאה ה-19, והוא אמר שהוא מגן על חוקה, וחוקה זה דבר חשוב, והחוקה הכי טובה בעולם זה של המדינה שלו, זאת הייתה פרוסיה, והיא המלך. דבר המלך הוא החוקה. זהו, מה שאומר המלך זה חוקה. הוא יכול להגיד את הדברים הכי טובים או הכי רעים, הכי צודקים או הכי לא צודקים, מה שהוא אומר זה חוקה. זה כמו שאומר אסא כשר בספרו על המוסר, על האתיקה הצבאית, כן? שחייל שעושה מה שאומרים לו לא יכול לעשות דבר לא נכון. כך כתוב שם בפירוש. זה הפילוסופיה הזאת בקיצור. וזאת היא הפילוסופיה של השורשים. המילה שורשים היא מילה מיפה של אין אונים, של אי אפשרות לקחת אחריות, להכריע, להצהיר, אלא כמובן צייתנות. הפילוסוף הגדול ביותר של המאה ה-20 לפחות, ברטרנד ראסל, אמר שלפי הגל, לכל אזרח במדינה יש זכות למות למען המולדת. זה הזכות שלו, להקריב את עצמו. העובדה היא שאנחנו בישראל מבלבלים קהילה ואומה כל הזמן. והסיבה לכך היא מאוד פשוטה, אנחנו שונאים גויים. זאת אומרת, אנחנו לא כל כך אוהבים את השכן, אבל אנחנו יודעים שאנחנו שונאים את האחר. יש בדיחה ידועה מאוד. האנטישמי אומר, יש לו הרבה חברים יהודים טובים, ובאמת כל היהודים שהוא מכיר הם טובים, אבל העם היהודי זה לא נסבל. והפילושמי הוא אומר שהעם היהודי זה פנטסטי, אבל למה כל היהודים שהוא מכיר הוא לא סובל? אנחנו פה אמנם לא סובלים את היהודים, אבל כשאנחנו רוצים להתאחד, אז יש לנו את גנדי. וגנדי, או אם אתם רוצים הרב כהנה, זה המודל שלנו. אלה אנשים שיודעים מי לנו ומי לצרינו. הביטוי הלנו אתה או לצרינו אמר יהושע למלאך, ואלה לא מילים קלות, אלה מילים רציניות מאוד וכבדות מאוד. אלא שפירושן הוא שאנחנו במצב מלחמה. וכל ישראלי ששואל כל יום הלנו אתה או לצרינו הוא איש שמכריז שאנחנו במלחמה מתמדת ואיננו רוצים שלום. אני לא רוצה לדבר על השכנים שלנו. אין ספק שכמה שהממשלה שלנו היא דפוקה, הממשלה שלהם יותר דפוקה. אין ספק שכמה שיש לנו שחיתות, ברמאללה יש יותר שחיתות. אין ספק שהמנהיגים ברמאללה לא רוצים שלום. זה לא מה שאנחנו באים לדבר עליו. אנחנו באים לדבר על המנהיגים שלנו כי זה האחריות שלנו. אנחנו בחרנו בממשלה שהיום היא בשלטון. ואם מישהו מכם יגיד, אני לא בחרתי בביבי, אני אגיד, זה לא חשוב. אנחנו בחרנו במלחמה בשלטון, אנחנו דמוקרטיה, וכדמוקרטיה עלינו קודם כל להבחין בין התחושות הקהילתיות שלנו והזכויות והחובות הלאומיות שלנו. וכאשר מבחינים באופן ברור שהקהילתיות זה עניין
אם אתם רוצים רגשי, אם אתם רוצים דתי, אם אתם רוצים קיומי, לדבר בשפה פילוסופית, אבל המדינה היא מה שהגל קרא פורמלית גריידה, והוא לגלג על החופש של המדינה המודרנית כי הוא פורמלי גריידה. וכמובן שיש פגמים בחופש של מדינה, יש פגמים בכל חופש. אבל הפורמליות, היחס המשפטי לבעיות מדיניות עורר בו בוז. הוא חשב שאנחנו צריכים להיות מקשה אחת, אנחנו צריכים להיות לא גרגרי חול, אלא מה זה אורז יפני, שכולנו קשורים אחד בשני, כמו שהיו אומרים בילדותי, כל אישה יודעת מה יש בסיר של השכינה שלה. החיים בקהילה יש בהם צד יפה, יש להם צד לא יפה, יש אנשים שאוהבים חיי קהילה, יש אנשים שלא. השייכות שלנו צריכה להיות גם שייכות קהילתית אם רוצים בכך, וגם שייכות מדינית אם רוצים בכך. ולכן המטאפורות של שורשים ושל הסכמה, של חוזה, של צד פורמלי, זה לא נכון. יש צד פורמלי גם בחיי הקהילה וגם בחיי המדינה, ויש צד רגשי גם בחיי המדינה וגם בחיי הקהילה. הדבר המעניין הוא שהציונות נוסדה בגלל כישלון האמנציפציה. כך הציג את זה הרצל בזמנו, ולא הייתה על זה מחלוקת. האמנציפציה הייתה בניין המדינה המודרנית, מדינת הלאום המודרני, והמאפיין את הלאום המודרני הצרפתי הוא שכל הגרים בצרפת הם צרפתים, בין אם הם גרמנים ובין אם הם יהודים ובין אם הם צרפתים. אגב, אנשים מתפלים לאמירה הזאת, אבל למשל אנדרי מלרוש היה שר התרבות הצרפתי בזמן דה גול, אבא שלו דיבר הולנדית, שזה למעשה דיאלקט גרמני. אז זה, היה אחוז גבוה מאוד שלא הוכרו כצרפתים במהפכה הצרפתית, אבל המהפכה הכריזה שכל מי שנמצא כאן הוא בן הלאום, וכמובן הייתה אפליה נגד יהודים, זה התבטא במשפט דרייפוס, ואז בא הרצל ואמר יש לו פתרון אחר לשאלה היהודית. והתנועה שבאה ממזרח אירופה, שהבעיה של האמנסיפציה לא הייתה בעיה שלהם, כי במזרח אירופה לא הייתה אמנסיפציה אף פעם, הם ראו במעבר למערביות כתכונה חיובית. הם רצו סוציאליזם, לא כל כך כי זה סוציאליזם כמו שזה מודרני ומערבי, והחלוצים שהם היו אחוז קטן מאוד ביישוב נחשבו למבטאי היישוב. אני זוכר בצעירותי התפלאתי לשמוע כמה מעט יש חברי תנועת הקיבוצים שהיא התנועה המתקדמת. לא רק זה, אלא בתנועה המתקדמת היה האגף המתקדם, זה תנועת השומר הצעיר, הם היו נושאי הדגל של האדם היהודי החדש, והם לימדו את מרקס והם לימדו את פרויד, ואחד הטקסטים הידועים ביותר זה כיצד לספר לבני על חינוך מיני לילדים. אני לא רוצה להקטים בחשיבות החינוך המיני לילדים, אבל אני מזכיר את זה כאן לא כחינוך מיני, אלא כחינוך לאדם היהודי החדש. והאדם היהודי החדש נעלם, ומי שחיסל אותו היה דוד בן גוריון, ודוד בן גוריון היו לו שתי תכונות, הוא גם שנא לא יהודים והוא גם שנא את אלוהים. וזה בלבל אנשים, והאיש שהבין אותו היטב היה דווקא לייבוביץ', והוא כל הזמן הסביר שזה היה בן גוריון שהתחיל את כל הצרות. ולי נראה ברור שאנחנו צריכים סובלנות דתית, ולי ברור שישראל מסניעה את הדת היהודית על בניה, וזה אחד הדברים שאני מקבל בעין רעה מאוד. אני לא איש דתי, אבל יש לי חינוך דתי ויש לי כבוד לדת, וכשאני רואה איך ישראל גורמת לבניה ובנותיה לבוז ליהדות, לראות כמובן מאליו שאם אתה רוצה להיות שומר מצוות אתה צריך גם ללבוש בגדים של פולנים של המאה ה-18, ה-16, ה-17 וגם לגנוב מהמדינה, זה לא נסבל. הביטוי משום דרכי שלום נעלם, האומר תשועה למלכים, הנותן תשועה למלכים, הייתה תפילה שכל יהודי דתי אמר בכל ארץ, בישראל ביטלו את זה. אין תשועה למלכים, יש בוז למדינה ויש בוז לדת, והדברים האלה באים יחד. ופלד הרגיש יפה מאוד שנעלם האדם היהודי החדש, שפתאום במקום מדינה מודרנית יש לנו קהילה מזרח אירופאית, ואחר כך לקחו את יהודי מרוקו ועשו אותם יהודים מזרחי אירופאים כאילו שזה יביא להם גאולה. אלה דברים שצריך להתבייש בהם, ואני חושב שאם אנחנו רוצים לזכור את בני פלד כמו שהוא היה רוצה, אנחנו צריכים לזכור את הבושה ואת הכעס שלו. תודה רבה.
פעם האחרונה שפגשתי את בני פלד היה בית חולים תל השומר. עכשיו אנחנו ישבנו שנינו, אני באתי שם לאיזה בדיקה, אני אדם בריא, אבל בכל זאת למה אני בריא? כי אני נבדק כל הזמן. אז באתי שם לאיזה בדיקה בגסטרולוגיה, אני רואה את בני פלד. יש לי איזה מין תכונה שאני רואה אנשים, אני לא אומר להם שלום. שיגידו לי מה אני צריך להגיד להם. אולי הם לא רוצים, כי אני הרי כידוע לכם שנוי מחלוקת. אני אגיד לו שלום, יחרימו אותו. אז אני יושב לי, פתאום ניגש אליי בני פלד ואומר, אתה הפרונקל של המדינה. קודם הזכירו אותו כאינטלקטואל, אז הנה יש לכם ביטוי לאינטלקטואליזם. אני הפרונקל של המדינה. עכשיו בני פלד, חבר'ה. בני פלד היה מפקד חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים. וחיל האוויר במלחמת יום הכיפורים זה הכישלון הכי גדול בכל מלחמות ישראל. גם לקח את התקציב וגם לא נתן את הסחורה. ואחרי המלחמה בני פלד דאג שלא יתחקרו את המלחמה ונתן הוראה לא לתחקר את מה שחיל האוויר עשה. נו, אם זה ביטוי ביניכם לאינטלקטואליזם, אז יש לנו ויכוח. קודם כל אלה הם עובדות, וכמו שאמרו היוונים, גם אלוהים את העובדות לא יכול לשנות. מה שעכשיו אמרתי, או שתפריחו, ואם זה נכון, אז זה נותן איזה זווית אחרת לבני פלד. אבל הדבר החמור ביותר אצל בני פלד, וזה הרי אנחנו עוסקים עכשיו במיליציה, מיליציה או צבא מקצועי. ולמה לי להרחיק עדות? אני בעד לדבר על התזות שמדברים עם האנשים ובנושאים שנוכחים. ובני פלד הוא אחד הביטויים למיליציוניות. זאת אומרת, דיבר על הקהילה והמדינה, והוא בעצמו היה חלק מהקהילה. אולי אחד הסמלים של הקהילה. כשהוא קיבל את חיל האוויר, אז לפניו היה מוטי הוד. וחברים, מוטי הוד פיקד על חיל האוויר במלחמת ששת הימים. ויש הרבה אנשים שחושבים גם פה שניצחנו בששת הימים. לא ניצחנו. אבל, כן, תוצאות טובות, אולי התוצאות הקדוש ברוך הוא הביא, או במקרה, או כאוס. אבל צהל תפקד בששת הימים גרוע מאוד. אבל מה הציבור יודע? הציבור יודע שחיל האוויר הביא את הישועה. מה מתברר? מתברר שבמלחמת ששת הימים, וזה לא בני פלד, זה מוטי הוד, במלחמת ששת הימים היה יהודי אחד בשם יוסקה נאור. ויוסקה נאור גילה את הרקפת. עכשיו יקום פה מישהו, לרבות צנחנים ממלחמת העצמאות, זאת אומרת יוסף אגסי, ויגיד לי מהי הרקפת. ובכן, מה שקרה בששת הימים זה רק דבר אחד, זה הרקפת. ובכן, מהי הרקפת? אז הגיע הזמן שתדעו, כי זה סוד כמוס, אסור לדבר עליו. זה מין, אפשר להגיד, פיתוח, שאנחנו באמצעותו רואים מה שהאויב רואה במקם שלו. ואם אנחנו רואים מה שהאויב רואה במקם שלו, אנחנו גם רואים מה הוא לא רואה. ואם אנחנו רואים מה הוא לא רואה, יכולים את המטוסים לשלוח איפה שהוא לא רואה. חברים, זה מלחמת ששת הימים והכל סיפורי, כל השאר סיפורי מעשיות או מיתוסים או לקדם כל מיני אנשים. אבל מצד שני, מה שעשה יוסקה נאור, יהודי פולני שישב מגיל 5 ועד גיל 15 בסיביר במלחמת העולם השנייה, גאון, חי עוד, במחלקה סיעודית בבית אבות, כשבא בני פלד הוא זרק אותו מחיל האוויר. קודם כל גם זה עובדה, מה לעשות? ויוסקה נאור, מה קרה לחיל האוויר ביום הכיפורים? שוב, קצת למד אתכם, כמו שאמר חברי שלמה באו, מאיפה משתין הדג. אנחנו בששת הימים ניטרלנו את הטילים סם 2 וסם 3. אבל הרוסים סיפקו להם את הסם 6, והסם 6 זה מין טכנולוגיה אחרת, אני לא איש טכנולוגיה, וזה גם לא משנה עכשיו. אבל לא, בוא נעזוב את הפשטות. אתה יודע, כמה שיותר פשוט, ככה יותר מסובך. עכשיו, הרוסים נתנו להם את הסם 6. יוסקה נאור פיתח את היכולת
בלמד א', זאת אומרת לוחמה אלקטרונית, לנטרל גם את הסם 6. אבל כשבני פלד זרק אותו מחיל האוויר, אז לא ידעו איפה זה, ולא השתמשו בזה. וכשפרצה מלחמת יום הכיפורים, לא הפעילו את הלמד א' מול הסם 6, והשאר היסטוריה. נו, טוב, עכשיו אני רוצה להגיד לכם את דעתי. מה שסיפרת לכם עכשיו זה מספיק, אפשר כמובן הרבה הרבה יותר. אבל איפה שתזרקו מטבע, שם תמצאו את המיליציוניות, אפילו אצל האינטלקטואלים הצבאיים. הבעיה של צהל, ואולי לא רק של צהל, אלא של כל הצבאות בהיסטוריה, שהם מיליציות. ולמה הם מיליציות? עכשיו, מה ההבדל בין צבא מקצועי לבין מיליציה? שלצבא, לא צבא מקצועי, מקצועיות בכלל, לרבות פילוסופיה. מה ההבדל בין מקצועיות לבין, נקרא לזה, חובבנות, שמיליציוניות זה מין צבא חובבני, נקרא לזה. ההבדל הוא שלמקצועיות יש עומק אינטלקטואלי. עכשיו נשאלת השאלה שהתחלנו את הדיון פה, מה זה אינטלקטואליזם? ובכן, יש לזה כמובן הרבה מאוד גישות והרבה מאוד הגדרות, אבל אני מסתפק לא במקרה זה בהגל שהושמץ פה, אלא לא הולך לקאנט, מה יש? לא טוב, אבל אפשר להתחיל אחורה מסוקרטס. זאת אומרת ביקורתיות, והאינטלקטואל הוא מי שמבקר. זאת אומרת, הוא בא, שומע, אפשר להגיד דקארט גם, בא, שומע, אומר בסדר, שמעתי, עכשיו תוכיח, תראה, בוא נבדוק, בוא נראה, אולי שיקרת, אולי זה לא נכון, כמו שאמר דקארט, אולי אני חולם, בוא נבדוק. ובכן, בני אדם ברובם לא ביקורתיים. ולמה הם לא ביקורתיים? ולא ביקורתיים בעיקר כלפי עצמם. כי לכולנו יש שלדים בארון, ואנחנו בעיקר דואגים לעצמנו, זאת אומרת לשרידותנו, ואנחנו מאוד לא רוצים שאחרים ידעו את השלדים שלנו. עכשיו, אם אין ברירה, אין ברירה, אולמרט, אני יודע, קצב, לא יכולים למנוע, אבל יש ארגון אחד היסטורי ששמו צבא, שהוא מאז שחר ההיסטוריה מונע את בדיקתו. זאת אומרת, אנחנו בעצם אף פעם לא יודעים מה באמת היה בקרב. ומה שנוגע למלחמה זה סופרי החצר שמקבלים פרסי ישראל, לא רוצה להגיד פרסי נובל, לא צריך להגזים, אבל מקבלים פרסים והם ככה מנהלים עניינים ומנהלים אוניברסיטאות ורקטורים וכיוצא באלה. על מה? על זה שהם משרתים את מערכת הביטחון, כמובן גם את המדינה, ומספרים סיפור שכמוהו לא היה. עכשיו, אם אתה מספר, כמו שאמרתי לכם, משהו על בני פלד ועל הרקפת ועל הסם 6 ועל ששת הימים, אם אתה מספר את הסיפור הזה, אתה מגיע ליום הכיפורים ואתה אוכל אותה. ואם אתה סיפרת גם על יום הכיפורים שהצלחת, אז הגעת ללבנון הראשונה ואכלת אותה. ואם סיפרת שבלבנון הראשונה הצלחת, אז הגעת למלחמת לבנון השנייה. ואז כל העם ראה את הקולות, וכמעט אי אפשר להגיד ששם הייתה הצלחה, חוץ מדן חלוץ ואולמרט שהם עוד ממשיכים לומר את זה. אבל אנחנו יודעים פחות או יותר את העובדות שהעסק נעשה, הולך מדחי אל דחי, מדחי אל דחי. כמובן אנחנו קיימים. למה אנחנו קיימים? אנחנו קיימים, היום בדיוק הייתה לי פגישה עם אחד שפיקד על סיירת מטכ"ל. ולא רק פיקד על סיירת מטכ"ל, בזמן צאלים ב', שמעתם על צאלים ב', קו נטוי שיח חטד, קו נטוי מעבדת מחשבים. ובכן, המפקד באותו זמן היה אחד שאביו מת באותו שבוע, מי יכול להגיד לי מה שמו? חבר כנסת היום, דורון אביטל. ואומר לי דורון אביטל, שגם הוא אין לו מושג מהחיים שלו, למרות שהוא מפקד סיירת מטכ"ל ודוקטור לויטקנשטיין, אני יודע, ללינגוויסטיקה, אומר לי, אבל אורי, הצלחנו בכל המלחמות, הצלחנו בכל המלחמות. אמרתי, אוקיי, בוא נבדוק, אתה מכיר את הפרטים וכל זה, אבל עובדה שאנחנו קיימים. נכון שאנחנו שורדים, זה נכון. אבל השאלה נשאלת, חברים, באיזה מחיר? השאלה נשאלת באיזה מחיר, ואם נלך לגישה הערבית או הפלסטינאית, גם הצלבנים שרדו, בינתיים אנחנו עוד לא שורדים את הזמן שהם שרדו. זאת אומרת, מנקודת מבט התרבות של אויבינו, יש זמן, גם מוחמד, שילה מחיר, נכשל בקרב אחד עם מכה, נכשל בקרב שני עם מכה, ובסופו של דבר השתלט על חצי עולם. זאת אומרת, בין היתר, בתפיסה הביטחונית של הערבים,
או של לא פלסטינאים, ערבים, מוסלמים, אותו דבר מבחינתי בצד הצבאי. אנחנו בדיוק מתפקדים לפי האסטרטגיה שלהם. הם, אין להם יכולת להכריע אותנו. וכבר בדצמבר 47 בוועידת קהיר הם הגיעו למסקנה שאין להם יכולת להכריע אותנו, אבל יש להם יכולת להקיז את דמנו, והם מקיזים את דמנו, ומקיזים את דמנו משום שאנחנו מרמים את עצמנו ולא בודקים את מה שהיה. כי אתם למשל מחבבים את בני פלד, אבל אחרים מחבבים את עזר ויצמן, ואחרים מחבבים את אריק שרון, ואחרים מחבבים אני לא יודע את מי, ואז אתה לא בודק מה זה עשה, ולא בודק מה זה עשה, ולא בודק מה זה עשה, ואתה מוותר על הדברים. וככה חברים, אם אתה לא בודק את הליקויים, אין סיכוי להפיק לקחים. ואם אתה לא מפיק לקחים, הליקוי של המלחמה הקודמת הולך למלחמה הבאה, פלוס ליקויים נוספים. ואז אם ניתן לכם איזה 2-3 דוגמאות, אתה כבר מודיע לי שאני צריך להפסיק? שתי דקות. שיהיה. אם ניקח, למשל, בשביל לתת לכם דוגמה, בכל מלחמות ישראל המודיעין טעה. לא הייתה מלחמה אחת שהמודיעין צדק. עכשיו ניתן לכם את הדוגמה הכי טוב, נגיד שתי דוגמאות. למה בעצם אנחנו הגענו למלחמת העצמאות במצב בלי צבא בכלל, אפילו בלי מיליציה אפשר להגיד, רק 3,000 אנשי פלמ"ח? כי המודיעין העריך שהמלחמה תפרוץ בסוף 49. למה בסוף 49? כי לפי המלצת העצרת הכללית, העצרת הכללית לא מחליטה, ממליצה, לפי המלצת העצרת הכללית, מסוף המנדט השלטון יעבור לאיזה נציגות של האום, של האום, והם יחלקו את השלטון ליהודים וערבים במשך שנתיים. והערכה המודיעינית של אנשי בן גוריון הייתה שבזמן שהאום פה מחלק את השלטון, הערבים לא יעזו לתקוף. אחרי שנתיים אנחנו בינתיים נקים צבא, ואז נוכל לעמוד על המשמר, אבל המלחמה פרצה ב-47 כידוע. אולי שמעת אחד בשם אורי מילשטיין, הוציא 4 כרכים על מלחמת העצמאות. אז אתה יכול להגיד, טוב, אתה כותב. אבל כל מה שאני כותב, ידידי, יש לו אסמכתאות. עכשיו, אם אתה שאלת, אני עונה לך, אתה לא צריך להוסיף. זאת אומרת, כשאתה אומר איפה זה כתוב, זה כתוב בארכיון צה"ל, זה כתוב במסמכים, לך לארכיון צה"ל, תקרא. הרבה אנשים באים אליי, כמו ידידינו, אני מרץ, אומרים, איפה זה כתוב? זה כתוב בעשרות אלפי מסמכים שצריך לשבת ולקרוא, אבל מי יכול לקרוא? יותר טוב לדקלם את המיתוסים. חברים, במלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, המצרים צלחו את תעלת סואץ ב-15 למאי. מה אמר ראש אמן הנערץ אהרון יריב, שכולם אומרים, אבל אהרון יריב זה תרגיל. והתרגיל הזה, כידוע לכם, התפתח למלחמה. אותו דבר בדיוק קרה במלחמת יום הכיפורים. במלחמת יום הכיפורים עשו האויב מה שעשה ואמרו שתרגיל. עכשיו אני שואל את עצמי, למה אלי זעירה, כשהוא היה ראש מחלקת איסוף במלחמת ששת הימים וקשור בכל האירוע של ששת הימים, למה הוא אמר שזה תרגיל? כי כאותו כשל היה גם בששת הימים. כי לא למדו את מה שהיה בששת הימים, הסתירו את מה שהם ששת הימים. לא היה נעים להודות שהיה מחדל מודיעיני בששת הימים. אז מה אומר לי סגן אלוף חבר הכנסת דורון אביטל? אבל הצלחנו. בסדר, הצלחנו, אבל מחדל מודיעיני היה. וכיוון שאתה לא חשפת אותו, שילמת את המחיר ביום הכיפורים. חברים, בלי להיכנס לעוד פרטים, כללית על הרבע דקה האחרונה, הלקח העיקרי של מלחמת העולם השנייה, שהמלחמות הבאות יהיו קרב משולב. וזה, אם אתם רוצים, הבליצקריג. מה זה הבליצקריג? זה השילוב בין חיר, הנדסה, טנקים, ארטילריה, אוויר. מלחמת העצמאות היה כל דבר לחוד, לחוד חיר, לחוד אוויר. דן, מלחמת העצמאות, מה אפשר לצפות מהם למשהו? זה אומרים החבר'ה ששואלים אותי מאיפה אתה קראת.
מבצע קדש כל אחד לבד, מלחמת ששת הימים כל אחד לבד, מלחמת יום הכיפורים כל אחד לבד. אז נשאלת השאלה, איפה הקרב המשולב? וכשאנחנו ניסינו לעשות את הקרב המשולב במלחמת לבנון השנייה, בעיקר חיל האוויר השמיד בערך שליש מההרוגים במלחמת לבנון הראשונה, סליחה, זה היה מחיל האוויר, דהיינו הקרב המשולב. ומה הגענו למסקנה? הגענו למסקנה שאנחנו לא מסוגלים לעשות קרב משולב. וכיוון שכך, סטנה שוויה, עוד שני משפטים וחצי, במלחמת לבנון השנייה, שוב חזרנו לזה של איחוד אוויר, לאיחוד קרקע, לאיחוד מיוחדות וכיוצא באלה. ומה התוצאה? תודה רבה. שמעתי את אורי, ואני חושב שהניתוח שלו הצטמצם לצד הצבאי. וגדולתו של בני פלד, ששילף מדיניות עם צבא. כלומר, מה זה מלחמה? שאלות כאלה. אתה לא נתת לנו הסבר, והייתי שמח לשמוע, מה זה מלחמה? מה מטרות מלחמה? אם אין מטרות מדיניות, ורק מדינה יכולה להציב מטרות, אז מה עשית במלחמה? תשימו לב שאנחנו קוראים לכל מלחמות בין מרכאות מבצע. מבצע סיני, מבצע אני יודע מה, ואין הכרעות, אין הכרעות מדיניות. מדינת ישראל לא השיגה את השלום, למשל. ובני פלד טען שהמטרה של כל מלחמה זה להשיג הסכם שלום. וכאשר פרץ מבצע שלום הגליל, בני פלד אמר לי, תשמע איזה שטות, הולכים על אשף. זה זבוב, מה יש להילחם נגד אשף? האויב הוא סוריה, וצריך לתקוף את סוריה ולהגיע הסכם עם סוריה ולקבוע הסדר לגבי לבנון ולגבי צפון הארץ שלנו. אני טוען שמלחמה בלי מטרות מדיניות היא סימן של קהילה שכל מטרתה לשרוד, כפי שהיה אומר בני פלד. מה עושה הקהילה היהודית כאן בפלסטינה, בארצות הברית? היא שומרת על רכוש ועל נפש. על רכוש ועל נפש, זה שני הדברים. שלום הגליל, מה זה היה שלום הגליל? לשמור על שלום של היהודים בצפון הארץ. לא היו מטרות מדיניות. לא, אני רק רוצה להביא עוד דוגמה. אני לא איש צבא ולא מסתובב הרבה, אבל הייתי במובלעת הסורית, מה שנקרא, כשהייתה מובלעת סורית, ועמדנו שם על רמת הגולן וראינו את דמשק במרחק לא גדול, ועמדתי ליד גנרל, אני יודע מה שמו, אני לא מתמצא כמו אורי, ושאלתי אותו, כמה זמן ייקח לך לרדת לכבוש את דמשק? הוא אמר, כמה שעות. שאלתי אותו, למה אינך עושה זאת? הוא אמר, אתה מטורף, מה נעשה שם? הוא התכוון שאי אפשר לעשות שם שום מאחז, אי אפשר לעשות שם שום פעילות התיישבותית. שאלתי את עצמי, מה היה עונה צ'רצ'יל כשהיו שואלים אותו, בשביל מה אתה הולך לברלין? טוב, קודם כל הגנרל זה לא צ'רצ'יל. אם אתה מדבר על צ'רצ'יל, אתה יכול לדבר על ראש ממשלה או שר ביטחון. בכל אופן, ההשוואה היא צריכה להיות מונטגומרי או מישהו כזה. בכל מקרה, תשובה לעורך הדין. לא, אני פשוט שכחתי את שמך. תשובה ליוסי. שמה יוסי. זה שאתה לא יודע מה היו המטרות, זה לא אומר שלא היו מטרות. והרבה פעמים בשקלה והטריה ובניהול המדיני או האסטרטגי, לא מפרסמים את המטרות האמיתיות. עכשיו, כיוון שאתה אמרת דברים שנראו בעיניי בכל זאת אחרי 30 שנה, קצת מוזרים, אז אני, כמובן, יוסי לא נותן, ברנע לא נותן אפשרות להרחיב את הניתוח. מלחמת לבנון
הראשונה. המטרה הייתה מדינית, מדינית בלבד. לא הייתה מטרה צבאית, יוסי, אתה יודע למה? כי לא הייתה בעיה צבאית. מה הייתה מלחמת לבנון הראשונה? 6-7 אוגדות של צה"ל מול 20,000 מחבלים בתבזורת ואוגדה סורית אחת. כשאנחנו באים ואומרים שבגלל יחסי הכוחות בינינו לבין הערבים, כשלטובתם זה פי 3 מה שלנו, נחזיק מעמד. פה היינו פי 7 מהם, אז זה בעיה צבאית. לא הייתה במלחמת לבנון הראשונה שום בעיה צבאית. ולמרות זאת נכשלנו. זאת אומרת, נכשלנו אפילו שלא הייתה בעיה צבאית. ובכן, מה הייתה המטרה של מלחמת לבנון הראשונה? סדר חדש במזרח התיכון. ואין דבר יותר מדיני מזה, למרות שזאת אוטופיה. ותכף אני אגיע ליהודי החדש, שגם הוא אוטופיה. בכל מקרה, כי נכון שאתם מדברים על היהודי החדש או לומדים, אני רוצה להזכיר לכם, מי שלא יודע, שרחל המשוררת הייתה דודה שלי. ורחל המשוררת היא מאותם אנשים שעיצבו את הקונספציה של יהודי החדש, וכיוון שעסקתי בזה הרבה באוטופיה של החלוצים המעטים האלה שהזכירו, אז כל הסיפור הזה של השומר הצעיר ושל דגניה א' ודגניה ב', בלי שום ספק שזאת הייתה אוטופיה, ואתה הרי בטח מכיר אותו באופן אישי, את קרל פופר ודעתו על אוטופיה, אז כמובן יכול להיות וחילוקי דעות, אבל בנושא הספציפי הזה של תרומתה של האוטופיה, אני בהחלט מסכים איתו, ולהזכיר לך או לכם, שנדמה לי החיבור הראשון של קרל מרקס היה גם כן אנטי-אוטופיזם. בכל מקרה, כמו שאומרים, המעולה הוא האויב של הטוב. נגיע לעניין הזה. אנחנו במלחמת לבנון הראשונה, אנחנו, אני מתכוון אריק שרון, חשבו שאם תוך יומיים, מקסימום יומיים, בין 12 ל-24 שעות, נגיע לכביש ברוד המסק. כמו שאומר לי יוסי, העורך דין, כי יש גם יוסי המנחה, שאני מדבר רק על נושאים צבאיים, אבל יש גם עניינים מדיניים. להזכיר לכם, כל אחד הרי, אני דווקא בעד שורשים, יוסף, כולם פה יוסף, כולם יוסי. השורש שלי זה רקלייטוס. לא רק הכל זורם, כולם מזכירים את הפנטרי הזה. הרקלייטוס אמר, המלחמה היא אבי הכל. אני, כמו שאני מדבר, אתה רוצה להפסיק, אני אפסיק. אני חושב שאני מתמקד. אני חושב שזה המיקוד, זה המיקוד. אין מיקוד יותר מהמיקוד הזה בעיניי. אתה עברת קורס שלם שנה שלמה אצלי, אז פתאום אתה שכחת. עכשיו, לא, אני פשוט לא אמרת אותה, אולי חשבת על זה. בכל מקרה, אריק שרון רצה להגיע תוך יומיים שלושה לכביש ברוד המסק, להתחבר עם הפלנגו, דהיינו עם בשיר ג'ומייל, להעביר אליהם את השלטון, להבטיח להם את השלטון, ואז הפלנגות, או החלק הפלנגיסטי של הנוצרים, כי יש גם אחרים, ישלטו בלבנון, ויהיה לנו ברית עם מדינת לבנון, וזה יהיה באמת סדר חדש. עכשיו חברים, נעזוב את האוטופיזם השרוני. לא הצלחנו להגיע תוך 5 ימים לכביש ברוד דמשק, למרות שלא עמד מולנו שום כוח. והביטוי לזה, נקרא לזה המגוחך, הוא קרב סולטן יעקב, שמי שאחראי עליו ואשם בו והכניס אותנו לבוץ שם הוא שר הביטחון הנוכחי. עכשיו אני בא וטוען את הטענה בני פלדית. אילו היינו יודעים כבר בסוף השבוע הראשון איך סגן מפקד הגייס אהוד ברק הכניס אותנו לבוץ שבין צומת טובלנו לבין סולטן יעקב, הוא היה אף מצהל אז, וזה מה שרצה גם רפו לעשות. אבל כיוון שאנחנו בדרך כלל עוסקים בתדמיות, בפוסט מודרניזם, בכל מיני לינגוויסטיקות, אז אנחנו לא מתעסקים בשאלה מה היה. ואז לסיום, אם אתה לא מצליח לגבות את המטרות המדיניות בפעילויות, נגיד בנושא המלחמה הצבאיות, אין משמעות למטרות המדיניות. אתה צריך באיזושהי צורה גם לעשות משהו, ואז אתה תשיג את המטרות. ובשביל לעשות משהו, חברים, צריך שיהיה צבא מקצועי ולא מיליציה. אני רוצה להודות למרצים על הדברים שלהם, אבל אנחנו הבנו
הבנו גם מתוך הדוגמות של העולם סביבנו, שמיליציה וצבא נבדלים בכך שצבא זה של, זה של המדינה, ומיליציה זה של קהילה בתוך המדינה. עכשיו אם אתה מסתכל על צה"ל, לצערי הרב, צבא שמגייר אנשים שאינם יהודים, מה זה, איזה צבא זה? זה קהילה. זאת אומרת, לפי סימנים כאלה שאני לא אעריך בהם, צה"ל מתנהג כאילו הוא מיליציה של היהודים. והוא רואה את היהודים בכל העולם כמין חיילים שלו, שהם עושים את שלהם. אבל זה איננו צבא, לא במובן מקצועי או לא מקצועי. זה איננו שייך למדינה. הוא לא פועל למען המדינה, לשמור עליה, להגן על חוקתה וכיוצא בזה כמו ששמענו. אז את זה הייתי רוצה לשמוע, תתייחסו לשאלה הזאת, בבקשה. יש לזה שיוך למה שאנחנו, אני לפחות, אני יודע גם עוד כמה אנשים פה חותרים אליו. משפט דרייפוס, פרשת דרייפוס הוזכרה כאן לגנאי, כהוכחה או כדוגמה לכך שלמרות כינון אומה צרפתית של שוויון ואחווה על יסוד עקרונות המהפכה, בכל זאת קרה 100 שנים לאחר מכן מה שקרה, והיה פרשת דרייפוס הידועה לשמצה. אני רוצה להזכיר לעצמנו מה ש... אני לא בטוח אם ידוע לכולם. משפט דרייפוס נגמר בניצחון של הדרייפוסרים. האיש זוכה לחלוטין, האיש, נכון, הוא יושב בבית סוהר, הוא סבל, אבל הפרשה נגמרה בניצחונו הגמור. קודם בחנינה, אחרי זה בזיכוי גמור, וזה לא העיקר. העיקר שהתפקיד הלא כל כך סימפטי של הכנסייה הקתולית בפרשת דרייפוס, במחנה האנטי דרייפוסרי, היה כשמן על גלי, על גלגלי הכוחות שחתרו להפרדת הדת מהמדינה. והפרדת הדת מהמדינה ב-1905 זה התוצאה החשובה ביותר של פרשת דרייפוס. לא, האיש ישב וסבל, זה נכון. כי אני יודע, אצלנו מציגים את זה, הגילוי של האנטישמיות של הצרפתים, עם אח שימם לעד, הם היו כאלה, יהיו כאלה, ימותו ככה, לא חשוב. אבל זה הדבר המכריע. פרשת דרייפוס עזרה יותר מכל דבר אחר לזרוק את הכנסייה הקתולית, וצרפת הייתה לפי עיני דלגליז, הבת הבחירה של הכנסייה, וזה הרבה יותר חשוב מהעניין של, של האיש עצמו, כי בהקשר שלנו אנחנו יודעים עד כמה הדבר הזה היה חיוני שם, ואני מקווה שגם פה נגיע ליום שנחשוב שזה חיוני כאן. קודם כל, אין ספק שאתה צודק באשר למשפט דרייפוס. לא רק שהדרייפוסרים ניצחו, אלא אחד הפעילים הצעירים במלחמה הזאת על דרייפוס היה לאון בלום, שנעשה ראש ממשלה למרות שהוא היה יהודי. זה גם כן אנשים שוכחים. ותשים לב שכשאני הצגתי זאת, א', אמרתי כך אמר זאת הרצל, זו היו המילים שאמרתי, ואמרתי שאמנציפציה לא שיחקה שום תפקיד במזרח אירופה. זאת אומרת, זאת הייתה העילה של הרצל, וזה נשאר בתנועה הציונית, כפי שאמר אורי, עניין אוטופי. הרעיון של האדם היהודי החדש היה שחרור מכבלי הקהילה, לא בהכרח דת, אלא הקהילה. היו כאלה שעשו את זה מלחמה בדת, והיו כאלה שלא. אבל ההבדל הוא בין חיים אזרחיים וחיים קהילתיים. עד היום במדע המדינה יש המחלוקת הזאת. יש אלה שמדברים על קהילה, ויש כאלה שמדברים על מדינה, ואלה הריאקציונרים והמתקדמים, זה הכל. תשמע, לגבי משפט דרייפוס ופרשת דרייפוס, מאז שחר ההיסטוריה בכל מדינה יש פרשת דרייפוס. מהי בעצם פרשת דרייפוס? קרה אירוע לא טוב, וכולם מנסים לברוח ממנו, וכולם מנסים להסתתר ממנו ולמצוא איזה שעיר לעזאזל. במקרה הזה כך יצא שמצאו יהודי, אבל במקרים רבים אחרים, לרבות בצהל עצמו, הרבה פעמים קורה שיש אירוע לא טוב, ואז אלה שעשו את הדבר מנסים להתחמק. למה? אני חוזר לתזה הבסיסית שלי, כי את העובדות ממש בנושא הביטחוני אנחנו לא יודעים, לא בצרפת ולא בישראל ולא ברית המועצות ולא בארצות הברית. ואני אתן לכם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה מאיתנו, למה ללכת לפרשת דרייפוס.
היה לנו, הזכרתי את זה כבר, עניין צאלים ב', ועניין צאלים ב', כולם ניסו לברוח מזה. למה לברוח? פתאום חמישה אנשים מסיירת מטכ"ל נהרגים. אפשר להגיד ביג דיל, הרי נהרגים גם מגולני, ונהרגים אני יודע, מגבעתי, ונהרגים גם, אבל מסיירת מטכ"ל, לא ייתכן שהם ימותו בתרגיל. ואז כולם ניסו לברוח מזה. אז קודם כל ניסה לברוח הרמטכ"ל, הצליח. אחר כך ניסו לברוח האלופים, ראש אמ"ן אורי שגיא, ואמירם לוין, שהוא כולם ניסו לברוח. אז מה עשו? לקחו את דרייפוס, ובמקרה זה דרייפוס, אולי לא שמעתם את שמו, אבל אז הוא למד תואר שני לפילוסופיה, אולי אצל יוסף אגסי, אולי אתה זוכר אותו, דורון קמפל, ודורון קמפל זה שהוא היה מפקד הקטן, רב סרן, עליו הטילו את כל העניין. עכשיו את זה אני מביא רק להראות לכם שזה מין דבר רגיל, שבדרך כלל לא גורם לטראומות גדולות, ויש כמה פרטים שסובלים, ופתאום לפעמים זה יוצר איזשהו אירוע. אבל כל זה שוב, מה הוא מלמד? הוא מלמד שהאופי, נקרא לזה, הבלתי מקצועי. עוזי אורנן, ידידי הטוב מלפני 50 שנה, אבל נכון, הרי 50 שנה לא נפגשנו. כן. עכשיו, עוזי חזר ודיבר על הנושא שמיליציה זה קהילה וצבא זה כאילו מדינה. חבר'ה, אני מבין אתכם שהנושא הזה קהילה ומדינה מעסיק אתכם. אבל מה לעשות שאני לא חלק מכם, אותי הביאו ככה לא כחלק מהעמותה הזאת, משהו אחר אני. ומה שאותי מעניין זה קהילה, מדינה, אומה, אני רוצה לחיות. ואני רוצה לחיות ובמשך הזמן זה יתפתח, יהיה קהילה, יהיה מדינה, יהיה אומה, יהיה אימפריה וכו'. אבל אם לא נחיה פה לא יהיה שום דבר. ובשביל שאנחנו נחיה צריך לנטרל איומים. ובשביל לנטרל איומים צריך שיהיה איזה אמצעי, זרוע אלימה של המדינה, שהיא נטרל איומים. ואם לא מצליחים לנטרל איומים, שוקה, זה כמו במחלות. אתה יכול, אתה לא תוכל לכתוב, ליצור ולפתח, אם פשוט תהיה חולה ותמות. וצריך גם לחיות. והחיים של המדינה, בין היתר, מבוססים על זה שהצבא, כמו הרפואה, תצליח לנטרל את האיומים, במקרה אחד נניח סתם החיידקים, במקרה אחר זה האויבים, ואצלנו זה לא נעשה, וכיוון שזה לא נעשה, אז אני עוד משפט, תמיד יש לי עוד משפט אחד, יצחק שדה, היה פעם יהודי אחד יצחק שדה, שיש לו כל מיני פתגמים ומכתמים. אז בדרך כלל אני די מסויג מיצחק שדה ומכל המערכת הזאת שהוא ייצג, קו נטוי הפלמח. אבל יש דבר אחד בכל זאת שאפשר לחזור עליו. מה אמר יצחק שדה בזמן מלחמת העולם השנייה? פריז נופלת, צרפת קיימת. לונדון תיפול, אנגליה תישאר. אבל אם תל אביב תיפול, לא תהיה מדינת ישראל. הגענו לנקודה מחרת נגיד. מה שאומר אורי מילשטיין, זה שמה שחשוב זה לשרוד. לחיות זה לשרוד. לשרוד. למה לשרוד כאן, באזור הזה? אולי נשרוד בארצות הברית, יש כמה מקומות כדי לשרוד. כאן מופיע בני פלד שוב, אני רואה אותו שוב ושומע אותו שוב. ובני פלד סיפר על התקרית שהיה לו עם הרב הראשי הראשון בצהל, שבא ערב מלחמת ששת הימים או מבצע ששת הימים, הוא מדבר לחיילי הכנף, אז בני פלד היה מפקד חצור, ואומר להם המצב מאוד קשה, זה אנחנו ערב שואה אולי, אבל יש שם יהודי בכל העולם, אנחנו יכולים להצטרף אליו, אם חס וחלילה אנחנו נפסיד את המלחמה. ובני פלט אמר לו, אתה שייך לעם שמולדת ועצמאות הם עזרים שאפשר לוותר עליהם כדי לשרוד. אני שייך לעם שלא יכול לשרוד בלי מולדת ובלי עצמאות. אז אנחנו חוזרים על הקיום היהודי. הקיום היהודי במשך 2000 שנה, לשרוד ולשמור על הרכוש ועל הנפש. ולבני פלט הייתה תגובה מדינית, כדי לשרוד
עם עצמאות ובתוך המולדת, אנחנו צריכים לפתור למשל, להכריז מהם הגבולות שלנו, מהם הטריטוריה שלנו, כי מולדת היא גבול, מולדת היא לא איזה מושג ארטילאי, מולדת הוא מקום, הוא נוף, הוא אנשים, הוא שפה, הוא תרבות, הוא התפתחות במשך שנה. אז מה אנחנו, כפי שהוא אמר באיזה הרצאה שאני נוכחתי, מה אתם עושים כאן בכלל? מה אתם עושים? יש מקומות יותר טובים. זה באמת שאלה גדולה. נכון. מה אתם עושים כאן? עכשיו, תן לי ברשותך. בני פלד למשל אמר, אני צריך יסוד תרבותי גם לאומה, והיסוד התרבותי הוא עברי, וכשהוא אמר עברי הוא התכוון גם לערבי הארץ. הוא אמר לי במפורש להציע להם, הם לא זרים לתרבות העברית העתיקה. כשהוא אמר על גבולות, הוא קבע מהם הגבולות, מהם הגבולות והם דרישות הריבונות. אין כאן ריבונות, שמתם לב, אני כמשפטן אומר לכם, אין כאן ריבונות ישראלית. מה שנאמר בחוקים זה השטח שחל עליו המשפט הישראלי, וחוזרים על הרמת הגולן ועל ירושלים, זה שטח שחל עליו, אין ריבונות. אז איך תצליח במלחמה כאשר האויב אומר לך, נכון, זה הצלבנים, הם לא מכאן, הם לא קשורים למולדת הזאת, הם לא רוצים, זאת אומרת, הם רוצים להחזיק כאן עד גבול מסוים, במחיר מסוים, אומנם מחיר גבוה, אבל לא בכל מחיר. בעיית היורדים היא בעיה אופיינית לישראל, אין אף מקום בעולם שיש בו בעיה כזאת. אין דבר כזה. העובדה שאנחנו מפחדים שיום אחד כולם יעזבו את הארץ והארץ תהיה ריקה. זה מדהים אותי הדבר הזה. קודם כל, מי שרוצה ללכת לעבוד, לחיות בארצות אחרות, זאת זכותו. ולהגיד, לא נראה להם בפרצוף אם הם יחזרו כמו שאמרה גאולה, או לקרוא להם נפולת של נמושות כמו שאמר רבין. זה נכון, הם נפולת של רבושות, הם נפולת שלנו. אבל מה בכך? העובדה היא שחברים שלי לא מאמינים לי שאין לי שני פספורטים, כי היו לי מספיק הזדמנויות לעשות פספורט אחר. כל כך הרבה קולגים באוניברסיטת תל אביב היו שמחים לקבל ג'וב יותר טוב בהרווארד. הם לא מקבלים את זה, אז הם נשארים כאן. זה לא בושה. אם אין לאן ללכת, נשארים כאן, זה הכל. להגיד שאנחנו כאן בשביל מטרה מסוימת, אידיאולוגית, זה שקר עלוב. אנחנו כאן כדי לשמר את זיכרון השואה. ואנחנו עושים זאת על ידי אפליה נגד ישראלים לא יהודים. אם זה עושה שכל, אז תסבירו לי. כן, אבל אתה מאמין עדיין בתיאוריה הכנענית, שהיא בעצם אומרת במקורה, ואני קצת התעניינתי בנושא, שאנחנו נכפה, נקרא לזה במילה אחרת, את התרבות שלנו, את התרבות העברית, על כל יושבי הארץ הזאת, כולל הערבים. המילה נכפה, תמצא לה, תחבס אותה במילה אחרת. אם כך, אז מדוע אסור לרוב היהודי לכפות את היותו יהודי על אותם אנשים שיגרו לארץ? הם באו מתוך זהות יהודית, רק הם לא יהודים. אתה לא שמעת אותי אומר שצריך לכפות את התרבות הזאת על מי שאיננו יהודי. לא שמעת אותי. ועכשיו אתה לוקח דברים שנכתבו לפני 60 שנה בערך, ואתה אומר לי, אתה מאמין בזה, ולכן תסביר. אני לא הולך להסביר את זה. זה היה בזמנו, זה יכול היה להיות מצוין בזמנו. הזמן ההוא עבר, עכשיו אנחנו עומדים בפני מציאות ברורה מאוד. השפה העברית השתלטה על הארץ, לא חשוב מי, מכל אזרחי ישראל. אדם שהוא קצת משכיל, יודע עברית, מדבר עברית, כותב שלטים על החנות שלו בעברית, קורא את העיתונים העבריים, תושבים ערבים שהשפה שלהם היא ערבית ואולי התרבות שלהם לפי דבריך היא ערבית, כותבים בעיתונות העברית, מתקבלים בברכה בכל מקום, לא רק בהארץ אלא גם ברדיו ובטלוויזיה, ואתה לא יכול לומר שזה נעשה מתוך כפייה, כי בדיוק ההפך נהיה. היהודים לא נוח להם שגם אחרים מדברים עברית, הרי הם עם לבדד ישכון, הם רוצים להיות לבד.
המצווה הגדולה של היהדות זה לא להתערב בגויים. אז למרות רצון היהודים, בכל זאת מי שלא יהודי פה נהפך לעברי. הוא חס ושלום לא נהפך ליהודי. בוודאי, איזו שאלה. אני רוצה, אני משתמש במילה הפשוטה מאוד, ישראלי. כי למה? שם המדינה היא ישראל, ולכן האזרחים שלה הם ישראלים. וזה הכל. בכל מדינה, בכל מדינה שהיא חברה באומות המאוחדות, יש לאום מדינה. למשל, היהודים באמריקה, שפה חושבים אותם לאחים, הם שייכים ללאום האמריקני. הנציג שלהם באום זה הנציג של אמריקה. הם אינם שייכים אלינו. יכול להיות מישהו דתי והם דתיים שיש להם דת משותפת. גם לתושבי, אני יודע, אקוודור ואיטליה, יש דת משותפת. זה הופך אותם ללאום אחד. זה הרי לא היה ולא נברא. אז בבקשה, דייק בדבר הזה. יש עובדות ברורות מאוד, ואם זה לא מוצא חן בעיניך, מה לעשות? הרבה יהודים זה לא מוצא חן ביניהם, שפתאום ערבי מדבר עברית. איך זה מין חוצפה? לא, אבל העניין הזה של של הערבים בארץ והצד הלשוני, עסקתי בזה הרבה הרבה, ואני רוצה לומר פה משהו. המצב אבסורדי, ואתה, אני לא חושב שאתה מודע לו. עברית היא שפת המדינה הראשית, אז להטיל אותה על כל בני הארץ זה אסור. אבל מה כן מותר, מה כן עשינו? כפינו על ילדים ערבים במדינת ישראל לבוא לבית ספר ולהתחיל ללמוד בשפה זרה. זה כן מותר. אני לא יודע אתה ער לכך. ילד ערבי בן שש, כשמתחיל ללמוד בכיתה א', מתחיל ללמוד בשפה זרה, לא בשפת אמו. כי שפת אמו היא הערבית המדוברת. ומה שמלמדים, מה שהוא בא לבית ספר ומתחיל ללמוד בו, זו הערבית הספרותית. והקשר בין הערבית הספרותית והערבית המדוברת, זה בערך כמו בין הלטינית והצרפתית והאיטלקית והספרדית. תאר לך, ילד צרפתי היום היה בא לבית ספר ומתחיל ללמוד את הקריאה והכתיבה בלטינית. היו אומרים שזה אבסורד. אבל לעשות את האבסורד הזה, זה מותר, זה לגיטימי. אבל לעומת זאת, להקים בית ספר עברי אחד לכל תושבי הארץ, זה חס וחלילה, זו התריפה גמורה. למה? אני בהחלט סבור שבמהלך השנים, כל מי שגר פה התגבש להיות לאומה אחת. וזה איזשהו תהליך, ואי אפשר לעשות קפיצת דרך. וגם היום יש, נקרא לזה, סימנים מבשרים לכך. ואני בהחלט חושב, למשל דוגמה אני אתן לכם מעצמי, אבל זה ככה מבוא למה שאני רוצה להתייחס ליוסי העורך דין. אני לימדתי, כיוון שזרקו אותי מכל מוסד אקדמי שיש בארץ, אז איזה תקופה לפני שזרקו אותי לימדתי בצפת. ובצפת, אפשר להגיד, 50% מהתלמידים לא היו יהודים. כשחלק היו ערבים נקרא לזה וחלק דרוזים, וכולם דווקא באו ללמוד אצלי. ואני, כולם למדו, ולמדו את מלחמות ישראל, ולמדו חשיבה צבאית, ולמדו היסטוריה, וזה עניין אותם מאוד, ופחות או יותר היה איזה מין, אפשר להגיד, לא הרגישו שזה עם אחר. זאת אומרת, בין היתר גם נשאלת השאלה, מה הדיאלוג, מה היחסים, ולפחות הניסיון שלי בצפת עם הסטודנטים, היה ניסיון שיש פה איזה מין, אפשר להגיד, התגבשות של עם אחד. וגם בין היתר, התארחנו, ישנתי אצלם, ישנו אצלי וכיוצא באלה. אבל אני רוצה לחזור לעניין השרידות. תשמעו, יש אנשים שחושבים שצריך משהו יוצא מן הכלל. לשרוד זה שום דבר, זה איזה מין דבר פשוט. אפשר לשרוד גם באוגנדה או בברוקלין. אבל אנחנו צריכים משהו אחר. חברים, אין משהו אחר. אנחנו נמצאים בכל מקום בסביבה מאיימת. כל הזמן יש איומים. אתם יושבים פה ואחד מכם יכול כל רגע לקבל התקף לב, אולי יותר מאחד. תצאו מפה, תהיה תאונת דרכים, ימות מישהו. תגיעו הביתה, איזה חיידק טורף יתקוף אתכם. זאת אומרת, במילים אחרות, לא לדבר על רעידת אדמה, לא לדבר על זה, אם נחזור כאילו למקצוע שלי, שעכשיו בכלל אסד את כל מאגר הנשק הביולוגי והכימי מעביר לשימוש. ובין היתר יש אופציה לא קטנה שזה גם יגיע לתל אביב. ואם יגיע לתל אביב, אז כולנו נזכור את עקרון השרידות. זאת אומרת, במילים אחרות, חברים,
נתרום, הרי יוסף אגסי דיבר על הוויכוח שהיה על המדינה, אם היא שורשים או... אני בא ואומר גם את טענתי הצנועה. הדבר הזה שנקרא מדינה התארגן בשלב מסוים בהיסטוריה כדי לסייע לנו לשרוד. כל ארגון שהוא, כל ארגון שהוא בעצם התארגן כדי לשרוד. ותפקיד המדינה הוא לסייע לנו לשרוד, במילים אחרות לנטרל איומים. ואין שום דבר, כלום, שאנחנו עושים, שבסופו של דבר לא נובע מן הרצון לנטרל איומים, וכיוון שיוסי רוצה להפסיק אותי, אז אני אביא תנא דמסייע, יהודי אחד שאולי שמעתם את שמו אריסטו. מה אמר אריסטו? אנחנו, הנה, יש פה חברה שלי, שחקנית, יש תיאטרון, רעייתי שחקנית, ביתי שחקנית, כל בני משפחתי שחקנים. עכשיו, חוץ ממני, עכשיו, לכאורה, התיאטרון לא קשור לשרידות, זה משהו אחר. מה אמר אריסטו? ואני אומר את זה בקיצור של הקיצור של הקיצור של הקיצור, כי זה הרבה יותר מורכב. שאתה הולך לתיאטרון כדי לקבל קתרזיס. מה זה הקתרזיס? זיכוך. מהו הזיכוך? כדי שלא נשתגע. זאת אומרת, בחיים יש הרבה דברים, מדי פעם אתה הולך לתיאטרון, עושה קצת ניקוז של הנפש. למה אתה צריך לעשות ניקוז של הנפש? כדי לשרוד. כי אם אתה לא תעשה ניקוז, תשרוף את עצמך בהפגנה הבאה. כאן בספר של בני פלד יש מכתב מה-17 ביולי 1988 לכבוד מר יצחק נבון, סגן ראש הממשלה, שר החינוך והתרבות. במכתב מציע בני פלד להקים בית ספר אחיד ממלכתי לכולם, לכל תושבי המדינה. ובבית ספר היסודי הוא כותב, לגבי בית ספר היסודי, גילאים 6-14. הקניית השפה העברית הבסיסית בדיבור, קריאה וכתיבה, במקביל להתחיל לימוד ותרגול השפה הערבית המדוברת. שזאת השפה, נגיד, הפלסטינאית. זאת אומרת שהדור של הילדים, שהדור הבא של הילדים בארץ הזאת, ידברו את שתי השפות. אני יודע איך זה שנעשה דיון כזה בשפות או בשפה, כאילו זה לא חלק מדיון בשאלה הלאומית. אחר כך אנחנו מדברים על שפה לאומית, והעברית לא הייתה שפה לאומית עד אליעזר בן יהודה. היא הייתה שפה של העם היהודי, והיא הייתה שפה כתובה, לא כל כך מדוברת. אבל הפרט החשוב לגבי התנועות הלאומיות, אורי אומר, לאומיות תקום. תנועות לאומיות היו תנועות שלחמו, בעיקר במאה ה-19, למען הזכות לקיים מדינה לאום. בתנועה הלאומית האיטלקית, יהודים לקחו חלק ניכר כי הם רצו שיווי זכויות באיטליה. בתנועה הלאומית האירית, פרוטסטנטים לקחו חלק ניכר מכיוון שהם רצו שוויון באירלנד. אני תמה למה בתנועה הלאומית הישראלית אין מספיק מוסלמים. זה מפתיע אותי. את מה אמר יוסף אגסי? שאורי אומר שהתנועה הלאומית תקום. אז אני אצגיד לכם משהו. אני עומד להוציא ספר באנגלית יקרא לידת האומה הפלסטינית, וכיוון שוק האומנם מומחה גדול בזה הלך, אבל לפני כשהוא בא דיברתי איתו על זה, אז הוא כבר שמע. הספר שאני הולך להוציא כאמור לידת האומה הפלסטינית, ויש תופעה מעניינת. עד מלחמת העצמאות לא הייתה אומה פלסטינית, הייתה אומנם פלסטין או ארץ ישראל, אבל מי שישב פה היו כל מיני אנשים, אני מדבר לא יהודים, שהזדהו עם מצרים, הזדהו עם סוריה, הזדהו עם ירדן, הזדהו עם ערב הסעודית, הזדהו עם החליפות, לא התנהגו כמו אומה. והנה תופעה מעניינת. היום אי אפשר להגיד באופן רציני שאין פלסטינים או אין אומה פלסטינית. זאת אומרת, התפתח משהו. ואחת השאלות שאני שאלתי את עצמי, ועל זה אני עומד להוציא את הספר ההוא באנגלית, שהמהדורה הראשונה יצאה אמנם בעברית, אבל בינתיים עשיתי שינויים. תכף
הנושא הוא לעניות דעתי שהאומה הפלסטינית נוצרה בדיר יסין. איך היא נוצרה? דיר יסין אצלם זה אושוויץ שלנו. כמובן להבדיל אלפי הבדלות, בהיקף, בכל, אבל כמו שהם רואים את זה. זאת אומרת, בשבילם אנחנו עשינו להם מעשי טבח. והטבח הזה שעשינו להם הפך להיות המיתוס המכונן שסביבו יש הנקבה. שאתה אומר, מה הנקבה? איזה נקבה? מה אסון? מי גרם לכם? אתם טבחתם בנו. איזה טבחנו? מי טבח? דיר יסין, מה פתאום טבחנו? ואז התשובה המכרעת, בן גוריון, דיר יסין זה יום שישי, 9 באפריל, בן גוריון ביום ראשון שלח למלך עבדאללה מברק, אני מבקש סליחה. זאת אומרת, בין היתר, מה שאני רוצה להגיד מעבר לתרומתי הצנועה לספר הבא, אבל לא חשוב, יצא באנגלית, אני מניח שרובכם לא תרגשו. אז זה לא עניין של שיווק, זה עניין של רעיון, והרעיון אומר כך, שכל הזמן אומות נולדות ומתפתחות ומתגבשות, ולעניות דעתי, אם אנחנו נשרוד מספיק זמן, כל יושבי הארץ הזאת יהיו במשך הזמן האומה הישראלית. הפרט החשוב שאני רוצה לסיים איתו הוא ההבחנה בין קהילה ולאום, היא ההבחנה בין קבוצה דתית או לא דתית, קבוצה מאורגנת על בסיס חברתי, לעומת אומה, שזה דבר מוגדר באופן מדיני. בישראל, לפי הפספורטים שלנו, אנחנו האומה הישראלית. לפי תעודות הזהות שלנו, אנחנו הקהילה היהודית. זהו שקר שאנחנו משלמים עבורו מחיר גבוה מאוד. אני דווקא רוצה לדבר על החלקיק האלוהי שעכשיו פיתחו אותו ב... אני לא צוחק, אני מדבר ברצינות. הראשון שדיבר על החלקיק האלוהי כידוע היה ניוטון. זאת אומרת על חוק חוק המשיכה. ואז נשאלת השאלה ממה באה המשיכה, וזה החלקיק האלוהי. אתה מוכרח לדבר על דברים שאין לך מושג בהם בעליל? מה אתה כל כך משתגע? מה אתה מתרגש? סוף סוף יש לך מה להגיד. בכל מקרה, אני אומר את זה בצחוק, באירוניה, לא שמעת את המושג, לא שמעת את המושג אירוניה. עכשיו, מה אני בעצם בזה רוצה להגיד? שהגורם החזק ביותר בכל מערכת, הוא משפיע על כל המערכת. והגורם החזק ביותר, או בעל המסה הגדולה ביותר, או בעל כוח המשיכה הגדול ביותר, בכל מערכת היא מערכת הביטחון. ואם מערכת הביטחון לקויה, זה לא רק עניין של מלחמה, או שיעשו את המלחמה ככה או אחרת. שמע יוסף, הרי אלה שניהלו את המלחמה, או ניהלו את הקרב, אחר כך מנהלים את האוניברסיטה, ומנהלים את הממשלה, ומנהלים את משרד החינוך, ומנהלים את הכל. ולא רק זה, גם כל התקציבים הולכים אליהם, והם מחליטים את כל הדברים. במילים אחרות, אם המערכת המשפיעה ביותר היא מערכת לקויה, אי אפשר לדבר על דברים אחרים. צריך לתקן אותה, ואם יתקנו אותה, היא תשפיע על שאר הדברים. ואחת הסיבות, אם אתם רוצים לסיום, שאנחנו קהילה, כי כולנו מומחים בענייני שורשים, בזה אני מתמצא כי למדתי ממך, לפחות היום, בעיני שורשים, בעיני חוזים, בזה הם מתמצאים יוצא מן הכלל. אבל יש אותו דבר שבגללו, שהוא משפיע על הכל, גם על אוניברסיטת תל אביב, וגם על היורדים, וגם על הנמושות, וגם על הנפולות, וזה מה שקורה בשדות הקרב ובמלחמות. ואם אנחנו את זה לא נתקן, לא תהיה מדינה, ולא תהיה קהילה, ולא יהיה כלום. טוב, אני מאוד מודה לכולם, אני מודה לפאנל הנכבד, לאורי מילשטיין שהגיע למרות שהוא לא בדיוק שותף לנו, אבל כנראה שהוא כן שותף במידה רבה, לפרופסור אגסי, וליועץ המשפטי יוסף בן משה, שהגיע מהצפון הרחוק. ואני יוסי ברנע מודה לכם ומסיים בזאת את הפאנל, תודה רבה.